הנושא של ביאת המשיח. נדבר על המשיח. הדבר המעניין, אין מקרה בעולם. ההרצאה הזאת כבר הייתה מתוכננת, הנושא הזה היה מתוכנן לפני זמן די רב. אבל ההרצאה הזו נפלה דווקא בחודש טבת. חודש טבת, אני לא יודע אם הציבור כאן מודע לכך, קודם כל זה החודש הכי חשוך בשנה, כן? יש יותר לילה מאשר יום, אני חושב שעכשיו זה 10 שעות יום בלבד. זאת אומרת, 14 שעות לילה. אין יותר חושך בשנה, ממש מהימים האלו. אלה הימים, הזריחה היום בשעה 6:50 והשמש שוקעת ברבע לחמש. בקושי זמן של 10 שעות כמעט, שיש לנו את השמש יום, אור יום, בעיקר הזמן הזה הוא זמן של לילה, וזה לא במקרה. למה? מפני שעל פי הזוהר הקדוש, הזוהר בפרשת שמות, פרשת השבוע הנוכחית, כותב הזוהר הקדוש שישנם שלושה חודשים שנמצאים תחת שליטתו של עשיו הרשע. זאת אומרת, זה חודשים ששייכים לצדדים הפחות חיוביים, חודש תמוז, חודש אב, חורבן בית המקדש, טוב זה מובן, והוא אומר, החודש השלישי, והוא הקשה מכולם, חודש טבת. כן, וזה די פילי, מה קרה בחודש הזה? אז מה שלמעשה התרחש בחודש הזה, קרו כמה דברים עם השלכות היסטוריות עד ימינו אנו. אחד מהם שהתחיל המצור על ירושלים. הדבר הנוסף שהפסיקה הנבואה היה את עזרא הסופר, הוא נפטר בחודש הזה, והוא הנביא האחרון, זהו. מאז אין נביאים, נחתם התנ"ך. אין יותר נביאים, זאת אומרת, במילים אחרות, בחודש הזה פסק הקשר, כביכול, הקשר הישיר בינינו לבין בורא עולם, והדבר האחרון, שלקחו את ספר התורה ותרגמו אותו ליוונית, שאז הוציאו את כל התוכן הפנימי מספר התורה. ועשו אותו סיפורים, ספר סיפורים, אבל בתורה כידוע זה ספר הרבה יותר עמוק. ודווקא בחודש הזה נבחר הנושא של הגאולה, שזה כאילו הזמן הכי פחות. וחשבתי לעצמי, זה לא במקרה. למה? כי אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל החודש הזה הוא גם מסומל עם שבט דן. דיברנו על זה כמה פעמים, שחודשי השנה מפולחים לשבטים. כל חודש יש לו את השבט שלו. חודש ניסן, יהודה, הכי טוב. אחרי זה יששכר, זבולון, בנימין וכולי, כל חודש מקבל שבט אחד במעגל השנה. החודש הזה מקבל את שבט דן. דן, זה השבט של החודש. מה כתוב אצל דן? בואו נחפש אותו. מה כתוב שם אצל דן? אז שיעקב אבינו מברך את דן לפני מותו, הוא אומר לדן, דן החשה לדרך, שפיפונה לאורך, זאת אומרת שהוא לוחם שמשון הגיבור, הוא רמז בו שמשון הגיע משבט דן, ואומר אומר יעקב אבינו, לישועתך קיוויתי השם. מה זה קשור לברכה? הוא מברך אותו, פתאום הוא מסיים את הברכה והוא אומר, לישועתך קיוויתי השם. אומרים המקובלים, אמר יעקב אבינו, דווקא מדן שנופל בחודש הכי קשה, חודש טבת, דווקא מהנקודה הזו, מפה צומחת הגאולה. מפה מתחילים לדבר על עניינים של גאולה. ואני לא יודע, אבל בשמיים כך כתוב בחתם סופר, הוא מביא את זה גם כן, מביא את זה בשם קדמונים, שבשמיים דנים בחודש הזה אם ייבנה בית המקדש. וואו, זאת אומרת, וואו. בעזרת השם, אם ייבנה בית המקדש בפסח, זה לא החלטה בפסח, זה לא החלטה ביום הכיפורים, זה החלטה של החודש הזה. מעניין שדווקא, אם היו שואלים אותי, מתי אתה חושב שבשמיים יחליטו אם לבנות את בית המקדש או לא? הייתי אומר, לא יודע, אולי בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, בניסן ידברו על זה. אולי בחודש אב, שעתיד להתהפך לשמחה, חודש של חורבן, חודש של בניין, לא. לא בפסח, ולא באב, ולא בראש השנה, ולא ביום הכיפורים. אומר החתם סופר החודש הזה, לישועתך, קיוויתי השם. אז יצא לא במקרה שהנושא שלנו היום ידבר על ענייני הגאולה, על ענייני ביאת המשיח. טוב, היה לנו כאן כבר הרצאה בעבר שדיברנו קצת על ענייני המשיח ועל הגאולה. אנחנו היום ניתן זווית שהיא זווית קצת שונה, ובעזרת השם ננסה לראות מה אנחנו יכולים לקחת מהנושא הזה. אז ככה, ישנו סיפור
סיפור בגמרא. בגמרא חשוב לי לציין, אין סיפורים. אם מופיע סיפור, סימן שיש לו מסר. סימן שיש לו איזה משמעות. מה הסיפור שמופיע בגמרא? היה רב צדיק אחד שקראו לו רבא בן חנה. רבא בר בר חנה. זאת אומרת שסבתא שלו הייתה כנראה חשובה מאוד, והוא נקרא על שם הסבתא. רבא בר בר חנה. והוא סיפר שהוא נסע לכל מיני מסעות במדבר ובים, כך הוא מספר. ובמסעות האלו הוא פגש דברים מוזרים, מקרים אירועים מיוחדים, ואת המקרים האלו זה מופיע בגמרא. עכשיו, כל מקרה כזה שמופיע בגמרא דורש הבנה מעמיקה, כי אם זה סתם סיפור, זה לא היה כתוב. במילים אחרות, מספרים סיפור ומבקשים מתחת לסיפור למצוא את המסר. מה הסיפור? הוא מספר שהוא הלך במדבר, ושהוא הסתובב במדבר, היה איתו איזה גשש, סייר, נווט, מישהו שליווה אותו, איזה גוי אחד, שליווה אותו בסיבוב במדבר. ובמדבר הדבר שהכי חשוב זה מים. לשתות מים, זה הדבר שהכי חשוב. אז הוא שאל את הנווט, הוא אמר לו, עוד כמה זמן אנחנו מגיעים לנקודת מים? הנווט אמר לו, תביא לי חול, ואני אריח את החול, ולפי הריח של החול אני יודע מה המרחק בינינו לנקודת מים קרובה. כנראה מדובר בבן אדם בעל חוש ריח מאוד מפותח. אז הוא הרים לו רגב אדמה, הוא הריח, אמר לו, עוד 32 קילומטר אנחנו מגיעים לבאר מים. זאת אומרת, כאילו, נמצא בברכיה, ואני יודע מה, איפשהו אזור יבנה, בערך. הוא מריח באר מים באזור יבנה. טוב, 32, בחוש ריח מפותח לחלוטין, כן, להריח מהאדמה, לא יודע, מחול, לדעת להריח מה המרחק לנקודת מים. הוא אומר, לקחתי את רגב האדמה, שמתי אותו בצד. התקדמנו הלאה בהמשך הדרך, ואז אמרתי לו, עוד כמה זמן אנחנו מגיעים לנקודת מים? הוא אמר לי, תביא רגב אדמה, ואני אריח. לקח את רגב האדמה, הריח אותו, אמר לו, התקדמנו, עוד 8 קילומטר. הוא אומר, זה אמרתי, יכול להיות שהוא סתם אומר לנו, 8, 30, גם אני יכול להרים חול ולהגיד לכם, עוד 20 קילומטר יש באר. הוא אמר, החלטתי לנסות אותו. הוא אומר, לקחתי את רגב האדמה הקודם, לקחתי את רגב האדמה הנוכחי והתחלתי להרבב. ואמרתי לו, תריח. הריח, אומר, זה 32 קילומטר. יאו. 8 קילומטר. הוא אומר, הפכנו לו והפכנו לו וממש ניסינו לראות אם הוא באמת מריח את רגב האדמה או שלא. והוא לא טעה. הוא לא טעה, הוא תמיד אמר בדיוק על אותו רגב של אדמה מה שהיה. זה הסיפור שמופיע בגמרא, חוץ מזה שזה מאוד מרשים, שיש נווטים שיודעים להריח בוץ. מה זה קשור, מה זה מופיע בתלמוד? כמו שפתחנו, לכל דבר כזה יש מסר. יש פה משל ונמשל. יש באדם כמה וכמה קומות, כמה וכמה תכנים שהם תכנים רוחניים. האדם הוא נקרא אפר. אפר, הכוונה, אפר היית ואל אפר תשוב. המים זה התורה. המים זה הדבר הגבוה ביותר. מספר רבא בר בר חנה. הוא אומר, אנחנו הלכנו. ושאלתי אותו, עוד כמה זמן ייקח לנו להגיע עד לנקודת מים? עד מתי? אנחנו אפר. מתי נגיע לדרגה הגבוהה ביותר? הוא אמר, בוא נריח אתכם. הכוונה לא להריח את הבוץ, להריח את הבן אדם עצמו, את המהות הפנימית. מדובר היה באדם רואה רוחני, שידע להריח בני אדם. ואז הוא אמר, או, אתם רחוקים, עוד 32 קילומטר, זה 32 מעלות מסוימות. הוא אומר, יש לכם עוד הרבה הרבה זמן עד שתגיעו לנקודת מים. הוא אומר, אם זה ככה, התחלנו ללמוד. התחלנו ללמוד ולהתעלות ולעלות במדרגות, להתקדם. ואחרי תקופה ארוכה של לימודים, ניגשנו אליו ואמרנו לו, עוד כמה זמן אנחנו נגיע לטופ? הריח בנו עוד הפעם, בדק אותנו, בחן אותנו, לא יודע מה בדיוק הוא עשה. הוא אומר, עדיין יש לכם, עוד נשאר לכם עוד 8 מדרגות, יש לכם עוד זמן עד שאתם תגיעו. הוא אומר, והפכנו והפכנו ולא הצלחנו להגיע לטופ. למה לא הצלחנו להגיע לטופ? כאן הוא מגלה, הטופ נמצא אצל המשיח. מה זה קשור למשיח? למשיח יהיה לו, כך כתוב בנביא, מספר תכונות, וזה אחד הדברים שדורשים מאיתנו
התכוננות. המשיח יהיה לו מספר מדרגות ונחה עליו רוח, חוכמה, בינה, דעה, תבונה, שמות של מדרגות שונות, והדבר הגבוה ביותר, והריחו ביראת אלוקים. המשיח יהיה לו חוש ריח מפותח. שמים. המשיח, מה? שהוא ברידה מי הוא מאמין. המשיח ברגע שייכנס אליו בן אדם, הוא לא יריח אותו לפי הבושם שלו. או יש פה ריח נעים. הוא יריח בן אדם לפי היראת שמיים. זאת אומרת, יכול להיות שייכנס למשיח בן אדם מבוסם בריח טוב, והמשיח יסתום את האף ויגיד, תיקחו אותו מפה, הבן אדם הזה הוא צחנה אחת גדולה. למה? כי הוא מלא בעבירות. המשיח יריח את הבן אדם מבחינה רוחנית. זו הייחודיות של המשיח. אגב, זה דבר מאוד מעניין, אני לא יודע אם הזכרתי את זה פה, במרד בר כוכבה. מרד בר כוכבה זה אחד המרד גדול מאוד שרבי עקיבא האמין שבר כוכבה הוא המשיח. זה היה 52 שנה אחרי חורבן בית המקדש וכולם ציפו לגאולה, והגיע בן אדם שבאמת הרים את עם ישראל, לחם מלחמות, ניצח במלחמות, ורבי עקיבא אפילו אמר, נראה לי זה המשיח, אני חושב שזה המשיח. ואז חכמים אמרו לו, אם אתה חושב שזה המשיח, כנראה בר כוכבה היה תלמיד חכם. לא כמו שמציירים אותו, אני יודע מה, כל מיני אדם שרירן ובריון. הוא היה אדם משכמו ומעלה, אם רבי עקיבא חשב שהוא המשיח, זה לא איזה בריון שכונתי. כנראה הוא ידע דינים והלכות והכל היה שם כמו שצריך. אז אמרו לו, אם אתה חושב שהוא המשיח, תבדוק אותו אם הוא יודע להריח את הבן אדם, אם יש לו יראת שמיים או לא. ורבי עקיבא בחן אותו, והוא לא ידע, כי מי יכול לדעת? רק המשיח באמת. ואז רבי עקיבא נסוג ואמר, הוא לוחם גדול, הוא אדם צדיק, הוא לא המשיח. והוא הסיר את התמיכה שלו מבר כוכבא. אז המשיח המאפיין שלו זה חוש הריח של יראת שמיים. זאת אומרת שאנחנו אומרים שיבוא המשיח, שיבוא המשיח. אני אומר לכם את האמת, יכול להיות שהמשיח יבוא, יהיה לנו בושות להתקרב, נגיד, עזוב, הוא בא אבל לא רוצה לראות אותו. למה? כי ברגע שאתה מתקרב אתה צריך להיות גם ראוי מבחינה רוחנית. וזה היום לפני שהוא בא, זה נמצא בידיים שלנו. כל אחד מאיתנו עכשיו יכול להכין את עצמו מבחינה רוחנית, כדי שבעזרת השם שהמשיח יבוא, נוכל להגיד לו, הלו, אתה יודע, נתנו לך 2,000 שנה, אנחנו שמחים שבאת, וזאת תהיה באמת שמחה גדולה. כי אם אנחנו נהיה יותר זכים מבחינה רוחנית, נוכל לקבל אותו בצורה שהיא צורה טובה יותר. מה קורה כיום? מה המצב כיום? המצב כיום הוא מצב של גלות. אני אסביר מה הכוונה גלות, אבל אנחנו בארץ ישראל, והיהודים חיים על אדמתם, ומי שגר בחוץ לארץ יכול כל רגע לבוא לארץ. בכל אופן, המצב הזה הוא נקרא מצב של גלות, ואני אסביר גם למה. גלות זה לא רק להיות בארץ ישראל או לא להיות בארץ ישראל. גלות זה קשור לנפש, קשור לרוגע הנפשי. אחד הדברים שיש בגלות זה שאנשים לא רגועים. לא רגועים. אנשים, כל הדעה שלהם היא דעה מפוזרת. אתה מנסה להתרכז בנושא אחד, לא הולך להתרכז. אז אני אספר לכם סיפור. לפני 10 שנים, בערך 10 שנים, שהתחילו ההרצאות הראשונות בערוץ הידברות, אז שביקשו ממני לתת הרצאה, זה לא היה מול קהל, נכנסים לתוך אולפן טלוויזיה, ואתה יושב מול מצלמה, ואתה צריך לדמיין שיש 100,000 איש שנמצאים מאחורי העין של המצלמה. אתם לא ראיתם את מה שלא היה טוב. עזבו. אבל בכל אופן, נעמדנו שם. שאלתי כמה זמן לדבר. אמרו לי, תכין הרצאה של 1.5 שעה. שעה וחצי לשבת מול המצלמה ולדבר? כן, 1.5 שעה לדבר מול המצלמה. אז התחלנו ככה, באמת 1.5 שעה. אחרי משהו כמו שנה או שנתיים, אמרו לי, לא, תוריד, כולם, לכל הרבנים, תורידו ל-50 דקות. הורדנו ל-50 דקות. אחרי זה שנה נוספת, הורידו את כולם ל-26 דקות. אחרי תקופה מסוימת, ביקשו אם אפשר 16 דקות. לאחר מכן, זה ירד ל-5 דקות, ולפני משהו כמו איזה שנה וחצי, שנתיים, ביקשו דקה. עם 10. כולם 10. דקה עם 10. כמו הקצרים האלה, שאת מעלה. כמו הקצרים, יפה. זה מפה התחילו, זה התחיל הטרנד הזה של הקצרים. ישבתי עם אלה שאחראים שם, אחראי תוכן,
אמרתי לו, אני רואה את הפילוח של פרק הזמן, לרדת משעה וחצי, מ-90 דקות לדקה, זה בעשר שנים, זה פער אדיר, מה קרה? ואז הוא אמר לי, זה לא קשור להידברות, זה סטטיסטיקות עולמיות, זאת אומרת, הם מתפרסמים בכל העולם. הוא אומר, לפני 10 שנים, לאנשים היה קוצים לשבת. החלת לתת רב שנמצא על המסך, מעביר תוכן, במשך שעה וחצי. ואנשים היו יושבים, ושעה וחצי מצליחים להתרכז. הוא אומר, אין דבר כזה היום. אנשים היום תיתן שעה וחצי על המסך, הוא נרדם. הוא לא מחזיק מעמד. הוא אומר, הורדנו ל-50 דקות, מהר מאוד ירדנו ל-26 דקות, ובסוף התברר למחקרים ממש בינלאומיים, שאנשים יותר מ-5 דקות לא מסוגלים להתרכז בתוכן אחד. הוא מזבזפ, הוא מעביר, הוא זז, הוא קם, הוא הולך, צריך שאיזה אטרקציה, צריך שיהיה משהו, זה לא עולה, פשוט לא מצליחים להתרכז. הוא אומר, ואז ירדנו ל-5 דקות, מפה התחילו הקצרים, הוא אומר, והיום הגענו למצב שאנשים רוצים דקה. תן משהו, מהר, טיק טק וללכת הביתה, הלאה, נמשיך הלאה, לא מסוגלים ליותר מזה. זה פני הדור כפני הכלב. זה סוג של גלות, זה גלות רבותיי. שאתה מנסה לדבר עם בן אדם ואין לו קוצים לשמוע אותך יותר מ-5 דקות, זה אומר בן אדם שמפוזר מבחינת הדעת שלו. יותר מזה, אני רוצה להגיד לכם, אנחנו מוגבלים היום מבחינת הראייה. מה אתה מסוגל לראות? מה אנחנו מסוגלים לראות? עד הקיר, עד הווילון. מה קורה מאחורי הווילון? מה, אני רדגן? אני יכול לראות מה יש מאחורי הקיר? אנחנו היום מוגבלים גם מבחינת, לא רק מה שאנחנו רואים, אלא גם מבחינת התוכן של הדברים. דוגמה למשל, אם מעבירים היום סרטון, כל סרט הרי זה בנוי מתמונה, תמונה, תמונה ועוד תמונה, זה עובר ברצף, עובר ברצף, וממילא אתה מקבל צורה של תנועתיות. סוג של אשליה, תמונה ועוד תמונה עצרים את... היום התברר שאם מצליחים להעביר יותר מ-26 תמונות לשנייה, העין של הבן אדם לא קולטת. אתה תמודה קולט, העין לא קולטת. זאת אומרת, אם אני אשתול איזה תמונה, עשו את זה פעם, אני אציין פה, עשו את זה פעם, אני חושב שזו הייתה חברת קוקה קולה, עשו פרסומת בארצות הברית, ולא עשו פחית אחת של קוקה קולה בתמונה. אבל מיד אחרי שהסתיימה הפרסומת, כולם רצו לקנות קוקה קולה. וביררו, מה פתאום, למה קוקה קולה? לא, מסתבר שהם שתלו במהירות של 30 תמונות לשנייה, פעם ב-30 תמונות הכניסו תמונת קוקה קולה, העין לא קלטה. עין לא ראתה. התת מודע קלט. מסתבר שקולטים מסרים בתת מודע. אגב, הפרסומת נפסלה, היא נקראת פרסומת על חושית, שעוברת את החושים, אסור לפרסם דבר כזה. אנחנו מוגבלים מבחינת הראייה. צריך לדעת שזה מצב של גלות, זה לא אמור להיות ככה. בן אדם אמור לראות מסוף העולם ועד סופו. כפשוטו, את יכולה לשבת כאן ולראות מה קורה בארצות הברית. מה זאת אומרת, איך זה יכול להיות? קודם כל, יש אנשים שזכו כבר בדור שלנו להגיע לכזו מדרגה. סיפור ידוע ומפורסם מאוד על הבבא מאיר. רבי מאיר אבוחצירא, זכר צדיק לברכה, היה הבן של בבא סאלי. אני משער לעצמי שהציבור כאן שמע, מכיר, ואני חושב אולי אפילו חלק... הרבה מאוד סיפורים. נכון, אבל זה סיפור שתכף תשמעו, סיפור ייחודי ומתועד על רבי מאיר אבוחצירא. היה לפני משהו כמו 35 שנה, 40 שנה, אירוע של חטיפה בלונדון. חטפו ילד לצורכי כופר. ואותו... ילד יהודי? ילד יהודי, כן. והאבא הפעיל את האנטריפול, הם רצו שתשלום של כופר, אבל מסתבר שהחוטפים היו מקצוענים, העלימו את הילד. אם הוא לא יביא את הכסף, הוא לא יראה את הילד. ממש הפעילו שם את כל המערכת, את המשטרה המקומית ואת הכל, ולא הצליחו לעלות על העקבות. האבא לקח מטוס, טס, הגיע לנתיבות לבבא סאלי. והוא אמר לו, תשמע, כך וכך המקרה, תעזור לי. הבבא סאלי אמר לו, אני לא יכול לעזור לך. יש לי בן שגר באשדוד, קוראים לו רבי מאיר, תלך אליו, תגיד לו שאני שלחתי אותך אליו, שיגיד לך מה קורה. הוא נסע לבבא מאיר. הבבא מאיר היה גר ברחוב משמר הירדן, שכונה באזור א' באשדוד. את האמת היא, סיפרו לי אנשים מקומיים שגרו שם בשכונה. בטח, נפטר לפני, ב-82 אני חושב, 81. נפטר לפני המון שנים. ואמרו לי אנשים שהיו שם איתו בשכונה, הוא היה פשוט אדם, הוא היה רב גדול מאוד במרוקו, אבל כשהוא הגיע לפה לארץ הוא גזר על עצמו שתיקה. הוא לא דיבר.
לא דיבר מילה, הוא אמר ארץ ישראל מקום קדוש, הוא לא רצה לדבר, רק צדיקים הכירו אותו. אנשים בשכונה אמרו, כן, יודעים, לא, לא, לא הכירו את המעלה שלו. הוא היה מצטנע מאוד, נכבה אל הכלים, אבל הוא היה איש קדוש. הוא הגיע אליו, לבבא מאיר, והוא סיפר לו את הסיפור, והבבא מאיר אמר לו, מה אני יכול לעזור לך? הוא אומר לו, אבל אבא שלך אמר שאתה יכול לעזור לי. הבבא מאיר אמר לו, אבא שלי, אבא שלי שלח אותך אליי? אמר לו, כן. אומר לו, אז אם זה ככה, תביא עט ודף. הוא לקח עט ודף, והתחיל לצייר צורה של רחובות. ואז הוא אמר לו, הבן שלך נמצא ברחוב הזה בלונדון, בבניין כך וכך, קומה שלישית, הוא אזוק למיטה, אבל לא עשו לו שום דבר. זאת אומרת, חוץ מזה שהוא קצת מפוחד, הילד הזה בריא. האבא לקח את הפתק, ירד לטלפון הציבורי שם שהיה בשכונה, הכניס לסימוני, מתקשר למשטרה בלונדון, אמר להם את הכתובת המדויקת, תוך חצי שעה הם כיתרו את הבית, פרצו, שחררו את הילד. הוא עוד היה מתחת לבניין, הוא מקבל טלפון בחזרה, הילד נמצא בידיים שלנו. דבר אחד חשוב לי לומר לכם, שהבבא מאיר מעולם לא היה בלונדון. הוא לא ביקר בלונדון בחיים שלו. וגם אלה שהיו בלונדון לא ראו איפה הילד נמצא. כל השוטרים, כל הדברים, אף אחד לא ידע. הוא לקח את ודף וסרטט לו את הרחובות, ואמר לו בדיוק איפה הילד שלו נמצא. אגב, הסיפור הזה מדי שנה, האבא היה מגיע עם הבן לארץ ביום ההזכרה של הבבא מאיר, הוא נפטר בחג הסוכות, והיה עומד שם על הבימה שנים, שנים. סיפרו לי אנשים שראו את המעמד, והוא היה מציג את הפתק, את כתב ידו של הבבא מאיר. אני חושב שיש ספר שיצא על הבבא מאיר, ויש את הסרטוט שם, את הצילום של הסרטוט, איך שהוא סרטט את הרחובות, והיה מציג אותו לפני כל הקהל, ואומר, זה הסרטוט של הבבא מאיר. השאלה היא איך הוא ראה. איך הוא ראה? הוא לא ביקר בלונדון בחיים שלו. התשובה היא, כל אחד מאיתנו יכול לראות. רק הוא הצליח לזכך את עצמו בדרגות גבוהות, עד שהוא רואה מסוף העולם ועד סופו. ואנחנו בקושי רואים מה שנמצא עד מעבר לקיר. ואם שותלים לנו פחית של קוקה קולה, אתה מפספס את זה כי אתה לא רואה את זה בעיניים. אנחנו במצב, זה נקרא גלות. זה נקרא, האריזה. היה מסופר שאנשים לא רוצים לפגוש אותו. לא היו רוצים לפגוש את האריזה. הוא היה צעיר מאוד אגב, הוא נפטר בגיל 37. שמונה, את אומרת לא התווכח, מה שידוע לי זה שבע, אבל בסדר, נתת לו עוד שנה. בכל מצב הוא נפטר בגיל צעיר מאוד, והוא היה קדוש עליון. והאריזה כתוב שאם היה נפגש איתו בן אדם, הוא היה יודע להגיד לו איזה מצוות הוא עשה ואיזה עבירות הוא עשה. אנשים שמרו מרחק, לא... פשוט, הוא היה קורא אותם, כמו מה שהם. התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, היום אנחנו לומדים משהו שוכחים. כל שנה לומדים הלכות פסח, מה עושים, איך עושים, כל שנה שוכחים מחדש. האריזה בא לתלמיד שלו ואמר לו, תשמע, אני רוצה ללמד אותך הרבה תורה בפרק זמן קצר. הוא נתן לו לשתות מים מבארה של מרים. בכנרת, יש מקום מסוים שזה מכוון כנגד בארה של מרים, הם הפליגו. הוא נתן לו לשתות משם המים, והוא אמר לו, תדע לך, מרגע זה נפתחו בך מעיינות החוכמה. והוא התחיל ללמוד כמויות אדירות של חומר. אנחנו היום לומדים שוכחים. זה נקרא מצב של גלות. זאת אומרת, המצב שבו אנחנו היום מעיפים חלליות לירח, שזה יפה מאוד, כן? זה לא מראה על הנפש, על ההתקדמות של הנשמה. אם אנחנו נבין את זה שאנחנו לא במצב תקין, לא במצב תקין, אנחנו יכולים להיות במצב הרבה יותר טוב מזה. את יכולה להיות פה ולדעת מה קורה עם הבן שלך גם אם הוא בסוף העולם. את יכולה להיות פה וההבנה שלך תהיה הבנה עד השמיים, כולל נשים. בדיוק השבוע יצא לנו לדבר על דבורה הנביאה. דבורה הנביאה היא הייתה נביאה שקיבלה מסרים מהקדוש ברוך הוא בזכות עצמה. זאת אומרת, היא התקדשה עוד ועוד ועוד ועוד, עד שהיא עצמה הגיעה למדרגה של נבואה, כמו כל הנביאים שהיו בעם ישראל, והיא לא הייתה יחידה. היו עוד נביאים, נביאות שקמו בעם ישראל. זאת אומרת, שבן אדם מבחינת הנשמה שלו, הוא יכול להגיע רחוק מאוד. הבעיה היא שאנחנו נמצאים בגלות. זה הצרה שלנו. זאת אומרת, אם לא נבין את הבעיה, לא נדע למה לצפות למשיח. אתה מצפה למשיח. בשביל מה? שהוא יסדר את החשבון בנק? בשביל זה לא צריך את המשיח, בשביל זה צריך איזה דוד עשיר שייתן לך ירושה ואתה מסודר. מה מחכים למשיח?
שלא יהיה מלחמות ולא יהיה מלחמות. שלא יהיה מלחמות, נעשה הסכם שלום. נעשה הסכם שלום, רק מלחמות? הרבה דברים טובים. החיים זה רק מלחמות? גם, אני מדבר פה, אני מדבר כאן על מצב, הבעיה הגדולה ביותר שאנחנו, אתם יודעים, סליחה, אני רוצה לחדד את מה שאני אמרתי עכשיו. אני אתן לזה חידוד נוסף. היה סיפור, שלושה ישראלים שיצאו לטיול בדרום אמריקה והסתבכו שם באיזה ג'ונגל, אתם יודעים איך זה הישראלים מסתובבים, בטוחים שזה יער ירושלים, זה ג'ונגל, זה לא היערות שיש פה, והסתבכו בתוך הג'ונגל, ועוד רגע אחד הם כבר הרגישו שפורחת להם הנשמה, לא אוכלים, לא שותים, נגמר המים, אבל אז פתאום מבין העצים הם שמעו כל מיני צפצופים, שריקות, שבט של אינדיאנים היה שם, מצא אותם בדקה ה-99, הרימו אותם, סחבו אותם למאהל, עטפו אותם בשמיכות, נתנו להם שיקויים, כל מיני דברים, לאט לאט הם התאוששו, חזרו לעצמם, ואז כמו שאומרים עשו להם מסיבת פרידה לפני שמחזירים אותם בחזרה, מוצאים אותם מהג'ונגל. אז הגיע הצ'יף, זה שם המנהיג של האינדיאנים, עם הכובע עם הנוצות ועם כל ה, אני יודע מה, השיניים של השועל וכל מיני כאלה דברים כאלה ואחרים, ונפרדו מהישראלים. הישראלים היו חביבים והסתדרו איתם טוב מאוד. איזה אינדיאני אחד לקח אותם, הוציא אותם מהג'ונגל, הוציא אותם החוצה, אמר להם שלא תעשו טעות פעמיים. יצאו שלושת הישראלים, תפסו איתם מטוס הראשון, באו לארץ. פה הם גיבורים, שם הם כמעט איבדו את החיים, אבל פה הם גיבורים, ספרים, תשמע, ג'ונגל, צ'יף, אינדיאנים, עניינים. אז איזה אחד אומר להם, מה אמרתם תודה רבה? אתם מספרים פה סיפורים, הם הצילו לכם את החיים. מה אמרתם תודה רבה? אחד אמר, מה אפשר להגיד לאינדיאנים תודה רבה באמצע הג'ונגל, כאלה פרימיטיביים, מה אני יכול להגיד להם תודה רבה? ישבו, חשבו, חשבו, החליטו שדבר אחד היה חסר להם שם במעל. מה היה חסר להם? הם כדי לדוג דגים צריכים ללכת שלושה ימים עד לנהר, ועד שתופסים דגים, ועד שחוזרים, כל דבר בג'ונגל לוקח זמן. יש דבר אחד בג'ונגל שיכול לקצר את הזמן, טרקטורון. טרקטורון קטן, מתניעים אותו, נוסעים מפה, נוסעים לשם, ייקח להם חצי שעה להגיע לנחל, ככה שלושה ימים. טרקטורון זה הדבר הכי טוב שאפשר לקנות לחבר'ה בג'ונגל. אמרו ועשו, קנו ביחד טרקטורון, נסעו בחזרה, נכנסו לג'ונגל, הגיעו עד למאהל, איפה ששם נמצאים האינדיאנים, והם רואים אותם חוזרים, או איזה יופי, באו הישראלים, והם רואים איזה מפלצת קטנה שהם סוחבים איתם שם. מה זה? אז הישראלי אומר להם, זה טרקטורון, הבאנו לכם מתנה טרקטורון. הוא שואל את הצ'יף, וזו הייתה הטעות הראשונה שלו, הוא שואל את הצ'יף, הוא אומר לו, אתה יודע מה זה? אם הצ'יף לא יודע, הוא לא צ'יף, כן? אמר לו, בטח אני יודע מה זה, טרקטורון? ואתה יודע איך משתמשים? בטח, בטח, מכיר, מכיר, יודע. צ'יף צריך לדעת הכל, גם מה שהוא לא יודע, הוא יודע. טוב, אם אתם יודעים, אז יודעים, בסדר. הסתובבו, הלכו, כולם באו לצ'יף, מה זה הדבר הזה? אמר להם, בוא נבדוק, הוא לקח את המפתחות, התחיל לתקור אותו בכל מיני חורים שם, איפה זה יעבוד. בסופו של דבר הוא מצא את החור של, של הסוויץ', הוא סובב חצי סיבוב, ויש, נדלקה מהלומה של, האור, כל האינדיאנים קפצו, מה זה הדבר הזה? אמר להם הצ'יף, זה בשביל שלא תצטרכו בלילה לעשות שמירה, יש פה 100 אינדיאנים שומרים בלילה, שלא יבואו נמיות, לאכול תרנגולים, שלא זה. זה יושב אחד על ההגה, מכוון כל פעם את המהלומה של האור, וכל הנמיות בורחות. תראו, אתם מבינים? זה מתנה. כל החבר'ה יכולים ללכת לישון, אין יותר משמרת לילה, זו מתנה מיוחדת. ובאמת, מאז איכות חיים, במקום 100 אינדיאנים מרים כל הלילה עם מקלות ומגרשים, סיימנו, אנשים הלכו לישון, אחד יושב עם מהלומת האור, מסובב ימינה, מסובב שמאלה. חלף חודש, גילו את הצפצפה, זה שעושה את הפיפ. הצפצפה, גילו אותה, עוד 100 אינדיאנים הלכו לישון. למה? כל פעם שמגיעים שועלים, מגיעים כל מיני זאבים, אתה לא צריך יותר מזה, רק לצפצף בצפצפה, והם מהבהלה שומעים את הכל בורחים. חלף חודש נוסף, ובטעות
מישהו סובב את הסוויץ' והמנוע התעורר לחיים והתחיל ככה ונהיה שם הרעש. קודם כל כולם ברחו לכל עבר, אבל אחרי זה בסופו של דבר התקרבו, ואז הצ'יף אמר להם, זה נגד הריות. כל פעם שמגיע אריה או משהו כזה, אתה עושים את הנעמה ככה, עושים רעש גדול, והאריה בורח לכל עבר. בקיצור, אמרו זו מתנה, הביאו מתנה טובה. תשמע, לא צריך יותר לא לנמיות ולא לשואלים, ואפילו להריות יש פה פתרון. הכל אתה שמו מקמו אותו במרכז הרועים שם, במרכז המעל, היה יושב כל לילה איזה אחד על הטרקטורון, מסובב את מעלומת האור, מתי שצריך היה מצפצף בצפצפה, ואם היה איזה אסון גדול, הוא היה עושה עם כל הכוח ככה מוציא עשן, והאריות ונמרים, ואף אחד לא הפסיק, הפסיקו להתקרב שם לעדים. חלפה שנה, אמרו הישראלים, בוא נראה מה עושים עם המתנה שלנו. לא יודע, לפעמים אולי צריך להחליף דברים, גלגל, בלי, ג'ונגל. יש שם כל מיני, אני יודע מה, צריך... הביאו איתם קומפרסורים, והביאו צמיגים חלופים, ושמן, והכל. הגיעו לשם, סוחבים את כל הציוד, נכנסים למעל, רואים בדיוק איפה ששמו את הטרקטור המפריש, שאנחנו עומדים באותו מקום. עשבים מסביב, גדל שם. מה קרה? אולי מקולקל, לך תדע, אולי הביאו מכשיר מקולקל. הוא ניגש הישראלי שם לאגזוז, מכניס את האצבע בפנים, יש פיח. זאת אומרת, הפעילו אותו, ואז אמרו לא נוסע. בודק את העניינים, רואה, אבל אין אוויר, ירד האוויר, ירד זה. כולם הגיעו, והצ'יפ בא, מחבק אותו, מנשק אותו, אומר לו, מתנה כזו, זה מתנה שמגיע פעם במיליון שנה, מה זה הדבר הזה? אמר לו, איזה מתנה, אתם לא השתמשתם. מה לא השתמשתו? תסתכל פה, אנשים ישנים טוב בלילות מאז שבת. מה ישנים בלילות? אמר לו, בוא תראה. הוא מתיישב, כולם נמצאים מסביב. הוא מדליק את מעלומת האור, מצפצף בצפצפה, עושה קצת רעש עם האגזוז, אומר לו, הברחנו מפה את כל המזיקים. ישראלי מסתכל עליו ואומר לו, ותגיד לי, וזה מה שעשיתם עם הטרקטורון? אומר לו, בטח, מה, אפשר לעשות איתו עוד משהו? אומר לו, תן לי רגע, שנייה אחת, רד מהטרקטורון. התיישב, ניפח אוויר בגלגלים, סידר את הדלק, שם קצת שמן, שם, ואמר לו, עכשיו תסתכל, מכניס את המפתח לסוויץ', מסובב, נדלק את מעלומת אור. האינדיאנים אומרים, כמונו, גם אנחנו עשינו את זה. בודק את הצפצפה, עובדת. מתניע את המנוע, ואז זה עובד. אומרים, כמונו, מה הוא עושה? מה הוא מחדש? אבל אז, הוא שילב הילוך. וברגע שהוא שילב הילוך, הגלגלים התחילו להסתובב, בוץ ועשב עפו לכל הכיוונים, והוא התחיל להסתובב מסביב המעל במהירות רבה, ותוך כמה דקות נעלם בין העצים של הג'ונגל. נעלם ולא חזר, משוגעים האינדיאנים, לקחו את הטרקטורון, הפכו אותו להיות עמדה של שמירה, טרקטורון אפשר לחרוש איתו ג'ונגל, הוא יכול לקחת אותך למרחבים אינסופיים, הוא לא בשביל שתעשה קצת תבריח מזיקים במקום. אנחנו היום נמצאים במצב שיש לנו טרקטורון, נשמה, אבל מה אנחנו עושים איתה? קצת אוכלים, קצת שותים, קצת ממציאים המצאות, קצת מסדרים את החיים, מסתכלים עלינו בשמיים, זה נכון, אפשר לעשות את זה עם זה, זה נכון, אבל באמת בשביל זה נועד הנשמה. בן אדם עם הנשמה שלנו נועד להתחבר לבורא עולם. זה הגובה של הנשמה. אתה יכול להתחבר ולתקשר עם הקדוש ברוך הוא. אדם יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. אדם יכול, יש לו נשמה שהיא מאוד גבוהה. וזה המצב העגום שאנחנו אומרים גלות, מדברים על עצמנו, על זה שאתה צריך לראות דקה אחת מסר, ולא מסוגל ליותר מזה. על זה שמישהו הכי יש לו, איך אומרים, יכולת, והוא בן אדם שלב ומרוכז, יכול לראות 26 דקות רעיון, אבל יותר מזה הוא כבר לא מסוגל. זה מראה על אנשים שלא מצליחים להרים את היכולות הרוחניות שלהם. ופה בדיוק נכנס העניין של ביאת המשיח. זו הציפייה לביאת המשיח. שהמשיח יבוא, גם יסתדרו המלחמות, והצרות, והבעיות, אבל זה המעטפת. מה העיקר? מה התכלס? התכלס להיות בן אדם. להיות בן אדם, שאנחנו מתפללים, ריבונו של עולם משיח, ריבונו של עולם, אני רוצה טיפה להיות עם הפוטנציאל שבאמת יש בי. אני יכול להגיע לפסגות הרבה יותר גדולות. אני לא צריך להיות טרקטורון במרכז מעל של אינדיאנים. אני רוצה לחרוש את הג'ונגל, אני רוצה לחרוש את העולם. אני רוצה להגיע למרחבים אינסופיים, וזה אפשרי עם הנשמה. פה בדיוק נכנס המשיח. מה התפקיד של המשיח? המשיח רבותיי, התפקיד שלו, דיברנו כמה וכמה פעמים, יש לו כמה שמות, אגב, השמות הפרטיים שלו זה מנחם, ינון, זה שמות שונים לגמרי, לא קוראים לו משיח.
יש כאלה קוראים לילד שלהם משיח. איך תדע, אולי יהיה לו את המזל. זה כבר נתנו לו את השם. משיח, הכוונה מלשון משוח. משוח, נבחרת, נמשכת, אתה האיש. ואמרנו שמדי דור, כל דור, הקדוש ברוך הוא בוחר בן אדם, שהוא אומר, הבן אדם הזה, אם עם ישראל יהיו ראויים, הבן אדם הזה, הוא יהפוך להיות המשיח. הוא ייקח את הדור, וירים אותו, ירים אותו גבוה, מבחינה רוחנית, הוא יביא אותו למקום שהוא מקום גבוה. לכן הוא נקרא משיח מלשון משוח מלחמה. משוח, הוא נמשך לעניין, הוא נבחר. התפקיד של המשיח מדובר באדם בעל מדרגה רוחנית גבוהה מאוד. אנחנו יודעים שהוא יבוא משבט יהודה. זה המקור של השבט. אבל אנחנו יודעים גם שהוא יבוא משבט יוסף. אני לא יודע אם הזכרנו את זה פה, עתידים לקום שני משיחים. משיח אחד הוא משיח בן דוד, והמשיח השני הוא משיח בן יוסף. מה זאת אומרת? למה צריך שניים? הסיבה לכך, לכל אחד יש תפקיד משלו, כאשר משיח בן יוסף הוא מתחיל כהכנה, ומכין את הכל לקראת משיח בן דוד. מה זאת אומרת? איזו הכנה ומה זה המשיח? מה זה משיח בן יוסף? מה זה משיח בן דוד? אז נסביר את העניין. יוסף, יש לנו שני מרכיבים, יוסף ויהודה, שני שבטים. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, שזה שבט יהודה. מה מיוחד ביוסף? מה מיוחד ביהודה? ביוסף, מה שמיוחד בו זה גמילות חסדים. יוסף היה גומל חסד. הוא עזר לכל מצרים, אפילו לגויים. וגם האחים שלו, שחששו שהוא יסגור איתם אולי חשבון, אז אומר למה פתאום? אני לא סוגר חשבונות עם אף אחד. אני נותן, אתם חשבתם לרעה, אלוקים חשבה לטובה, והוא לא עשה חשבון לאף אחד. יוסף מסמל על גמילות חסדים. יוסף, גם בברכות, איך קוראים ליוסף? מה הסמל שלו? בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. מה הסמל שלו? איזה סוג של בעל חיים? שור. שור, שור. דגים זה ברכו את הילדים שלו. וידגו לרוב בקרב הארץ, זה ברכה על הילדים. אבל יוסף עצמו נקרא שור. זה המיוחד של יוסף, הוא נקרא בשם שור. הבא בתור זה יהודה. מה היה מיוחד ביהודה? יהודה זה שבט המלוכה, ויהודה מלמד תורה לעם ישראל. תורה זה הסמל של יהודה. מה, איזה בעל חיים יהודה נמשל? אריה. שור ואריה. אלה הם למעשה שני המרכיבים, שני הסמלים שמסמלים את אותם שני השבטים. במקביל, אנחנו יודעים שיש בעולם כוחות של תומה. הכוח של תומה נקרא עשיו. עשיו הוא הכוח של התומה, והתפקיד של המשיח לבטל את הכוח של עשיו. איך מבטלים את הכוח של עשיו? על ידי תורה ועל ידי גמילות חסדים. זאת אומרת, בית שהוא בית שמעודד לתורה, בית שהוא בית שמעודד לגמילות חסדים, הוא מפעיל בשמיים שני כוחות. כוח של יוסף הצדיק, שזה גמילות חסדים, וכוח של תורה, שזה כנגד יהודה. שני הכוחות הללו מלמדים אותנו הקדמונים, הם הכוחות שיביאו את המשיח, משיח בן יוסף, שזה מסמל את גמילות חסדים, ומשיח בן דוד, שמסמל את התורה. ושני הכוחות הללו, איך מביאים אותם? על ידי הפעולות שאנחנו עושים. גמילות חסדים מצד אחד, ולימוד תורה מהצד השני. מה נקרא בית של תורה? איך עושים בית של תורה? בית של תורה זה לא מכניסים ספר תורה לתוך הבית, אלא יוצרים אווירה שהתורה זה דבר חשוב. בעיקר חשוב לי לציין שהגבר הוא זה שלומד תורה. מה לעשות שכאן נמצאים ציבור של נשים? הגברים בדרך כלל קשה להם להגיע לשיעורי תורה. דיברנו על זה כמה פעמים. סמוך בגבר. למה קשה להם להגיע? כי יש להם יצר רע. פה במושב יש לנו... פה ברוך השם יש לכם מושב מיוחד, היצר הרע לא נכנס לפה. אבל הדבר הזה הוא דבר חשוב. הדבר הזה הוא דבר חשוב. תדעו לכם, הצד של הנשים, מה האישה יכולה לעשות? האישה יכולה לעזור. אני בשבת מוותרת. לא, יש הבדל. יש רק תלך. רק תלך שיהיה פה שקט. לא, לא, באמת, אני רוצה שוב. רגע, הנה, מיד, אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. איך האישה יכולה לעזור? שואלת הגמרא, במה האישה זוכה לעולם הבא? עולם הבא, כרטיס הכניסה, זה תורה. מחנכת את הילדים. זה תורה. עונה הגמרא שני דברים. אומרת הגמרא, בזה שמחנכות את הילדים, שהאימא בעיקר, היא משפיעה על הילדים, האימא, הסבתא, תדעו לכם שהנכדים
קולטים הרבה פעמים מהסבא והסבתא, הרבה יותר ממה שמקבלים מההורים. כי עם ההורים הם מתכסחים, אבל הסבא והסבתא זה תמיד המעטפת הנחמדה. ודווקא בגלל שהם המעטפת הנחמדה, הילדים מקבלים מהם יותר, ואפשר כסבא וסבתא להעביר מסרים של תורה ואהבת השם ואמונה בהשם, אמונה תמימה, תאורה, להעביר את זה לילדים, ואין להם מגבלה, הם מקבלים את זה. ויכול להיות שאם ההורים יגידו את זה, אז הם ככה שמים איזה שריון כזה, לא רוצים לשמוע. ואם הסבא והסבתא יגידו את זה ככה, בחדרך אגב זה נכנס טוב, זה מתיישב על הלב. הדבר הזה הוא דבר שהוא מאוד עוצמתי. חינוך הילדים והדבר השני, ששולחות את בעליהם ללמוד תורה. שני הדברים, מה הכוונה לשלוח ללמוד תורה? ישנם שני אפשרויות לשלוח. אפשר להגיד לו, יאללה, לך כבר לשיעור תורה, שיהיה פה שקט, הוא לא מפסיק לפצח גרעינים, לך, לך כבר מהבית. זה מאוד מעודד, ובטוח שהוא ילך. בדרך כלל, הוא יעשה דווקא, הוא לא ילך. מה הרעיון, איך מעודדים באמת ללימוד תורה? אני רוצה לומר לכם, יש לגברים קושי. שיעור תורה לגבר הוא דבר שהוא קשה לו, מה לעשות? אם הוא הולך, זה נדרש ממנו מאמצים. אתם באים לשיעור תורה בכיף? אצל הגבר הוא גם נהנה, שהוא מגיע הוא בסדר, אבל קשה לו להגיע. והרבה פעמים הוא מגיע, לא יודע איך זה פה במושב, אבל מדבר איתכם בהרבה מקומות אחרים, ואם הוא מגיע לשיעור, ולא טוב לו, הוא לא מתחבר. הרב שם מדבר, הוא לא מבין מה הרב הזה רוצה. לפעמים הנושא שמדברים, אני דיברתי עם איש תקשורת. אדם מאוד פיקח, מאוד חכם, אדם שאיך אומרים, שואל את השאלות המעצבנות. אלא אנשי תקשורת ה... הוא התחיל להתחזק ולחזור בתשובה. הוא אומר לי, אני הלכתי לשיעור גמרא, אמרו לי, גמרא זה עם שכל וזה. אמרתי, מתאים לי, אני בן אדם חופר, זה התחום שלי. אמרתי, שיעור גמרא. הוא אומר לי, אני לא יודע מה להגיד לך. לא מצליח להתחבר לגמרא. לא, הוא אומר, הרב מתחיל לדבר, וכמו שהוא מתחיל לדבר, אני הראש שלי צונח על הספר. לא מתחבר לזה. אמרתי לו, יכול להיות, יכול להיות, ש... ואז הוא אומר, אז לא מתאים לי שיעורי תורה. זאת אומרת, אז זה כאילו הגיע מיד למסקנה, הוא אומר, אני, מה לעשות, יש כאלה יכולים ללכת, אני לא יכול ללכת לשיעור תורה. אמרתי לו, למה? חסר, רק גמרא זה השיעור היחידי? יש לכם באזור שלכם שיעור בהלכה? מסתבר, אחרי שיחה שדיברנו כמה דקות, הוא מאוד אוהב הלכות. מאוד אוהב הלכות. הלכות, הוא מתחבר לזה, כללים, פרטים, זה, טה-טה-טה-טה-טה. אמרתי לו, לך לשיעור הלכה. הוא הלך לשיעור הלכה, נתפס, נתפס. זה הדבר הזה, רבותיי, זה התפקיד של האישה. התפקיד של האישה, לפעמים הבעל אומר, תשמע, לא מעניין אותי, הדרשה הזאת לא באה לי טוב. תגיד, אין בעיה, אז הדרשה הזו לא באה טוב, אולי יש מישהו אחר שמדבר, זה כן בא טוב, תנסה. לא כל פקק מתאים לכל בקבוק. זה שהחבר שלך מאוד נהנה, ואתה לא כל כך, זה עדיין לא אומר שזה לא בסדר. ואז אם הוא הולך, הדבר הזה, בזה אתם זכות. זה הופך להיות בית של תורה. דוגמה נוספת, למשל, את צריכה לצאת לקניות או משהו כזה, ואת אומרת לבעלך לא, אבל אני דוחה את הקנייה או אני אעשה אותה לבד, או לא משנה מה, העיקר שאתה תלך לשיעור. הוא שומע את זה, זה חשוב לו, הוא מבין שזה חשוב לך, השיעור תורה שלו. הדבר הזה הוא יוצר בבית אווירה, אווירה שהיא אווירה מרוממת. אפשר ליצור על כל מיני מרכיבים, בבקשה. ומה עם האישה וגם הגבר? נו. מהזכות של מי, כלומר... רגע, ברגע שהאישה שולחת את בעלה לשבת וללמוד, 50% כותב החפץ חיים, מתחלקים 50-50 במניה. אם היא שולחת אותו, כן, כמו באחול. רגע, מה קורה שהיא שולחת אותו? מה קורה שהיא שולחת אותו והוא מדבר בטלפון כל הזמן של השיעור? ובסוף השיעור הוא חזר הביתה, אז היא מקבלת 50% והוא מקבל 0. כן, מפורש. למה? כי את הקדשת מהזמן שלך שהוא ילך ללמוד. זה שהוא בזבז אותו, אז גם מקבלים 50%. מה? אם היא שולחת, הוא לא הולך. היא כל פעם אומרת, זה עושה לי טוב, זה שמח. והוא לא הלך. לא הולך, יש לי תחלת. והוא לא הלך, זה בעיה שלו. אבל יש לך... אבל היא מקבל 50? לא יודע אם 50. אז זהו, תראי, אם זה תלוי בי, אם זה תלוי בי אני נותן. אבל אני מדבר מהמקורות. אני מדבר, במקורות לא ראי. אבל בשמיים אין ספק, כתוב שהקדוש ברוך הוא מחשבה טובה מצרפה למעשה. אם את באמת עושה את זה בצורה נכונה, כתוב אישה כשרה עושה רצון בעלה. זה נשמע כזה מקומם, מה, אין לי רצונות? כאילו, אם הוא רוצה, אז אם אני אישה כשרה, אני צריכה להוריד את הראש לעשות את הרצון שלו, ומה עם הרצונות שלי? אישה כשרה עושה רצון לבעלה.
אם את באמת יודעת להגיע לנבחי ליבו, יש דברים שאת רוצה, את מצליחה להוציא ממנו, נכון? אז איך? כי את יודעת איך לגעת בנקודות. באותם הנקודות תרצי ליצור לו את הרצון. הוא לא רוצה. הוא אומר לך, אני לא רוצה. אז בואו נעודד אותו שהוא כן ירצה. איך? כל אחד מכירה את בעלה, יודעת, אבל ברמת העיקרון זה צריך להיות כעידוד. לא כדבר שאתה חייב, אתה צריך לעשות, ואוי ואבוי לך עוד דברים מהסוג הזה, זה לא עובד. זה העידוד הזה, זה בית של תורה. ככה יוצרים בית של תורה. תכף נגיד גם כמה הלכות, שזה דבר שהוא גם מוסיף. בית של תורה לא יכול להתנהל בלי הלכה. זה שרק אוהבים את השם זה יפה מאוד, אבל צריך לדעת איך לעשות את רצונו. נגיד מיד גם את ההלכות. דבר נוסף, בית של גמילות חסדים. גמילות חסדים זה לא רק לפתוח את הבית לכל השכונה. זה ודאי שזה גמילות חסדים. גמילות חסדים, תדעו לכם, מתחיל קודם כל בבית. כתוב בנביא, הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. מי זה עניים מרודים שמביאים אותם הביתה? כתוב במפרשים שזה הילדים של הבן אדם עצמו. ברגע שאת מכבסת, מבשלת, אופה, מסדרת לכבוד בני הבית, לפעמים את אומרת לעצמך, סליחה, מה, אני משרתת פה? מה, אתה יודע, יש בחוץ לארץ, מביאים כל מיני, אני יודע מה... גויות. גויות כאלו, אחת מקפלת, אחת מסדרת, אחת... מה אני עושה את כל העבודות של הבית? תדעו לכם, כתוב בנביא, שאישה שמבשלת ומסדרת ועושה ומתעסקת עם העבודות בית האלו, בשביל הילדים שלה, בשביל בני ביתה, היא נקראת עליה, כותב הפסוק. הלא פרוס לרעב לחמך, הילד מגיע, מה הוא יאכל? אם לא תבשלי, לא יהיה מה לאכול. הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים, מרודים, תביא בית. אם לא נכבס, אם לא נבשל, אם לא נגייץ, אם לא נסדר, זה לא יהיה, נכון? מה קורה, מה כתוב בהמשך? אז, אחרי שתעשה את הפעולות הללו, אז תקרא והשם יענה. תתפללי ואז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלך. למה? כי כתוב שזה כמו עבודה של כהן גדול ביום הכיפורים. תגידו לי, מה כהן גדול עושה ביום כיפור? שוחט בהמות, מתלכלך עם אדם. אין אנשים יותר... בית המטבחיים. זה מה שכהן גדול אמור לעשות ביום כיפור. אני, אם היו שואלים אותי מה כהן גדול עושה, הייתי אומר, מחזיק ספר של קבלה, ולא יודע, מוציא כל מיני אורות. לא, לא, לא. כהן גדול לוקח פרה ושוחט אותה ולוקח את הדם ומערבב אותו ומטביל את האצבע ומשפריץ. מה הוא עושה? עבודות בית מלוכלכות. זה מה שהוא עושה. סליחה על הביטוי של הקורבן. זה עבודת בית המקדש, זה עבודת בית. שחיטה, ניקיון, הקרבת הקורבנות, לשרוף אותם על המזבח. הוא עושה את הכל לבד. וזה ביום כיפור, וכך הוא מחבר על עם ישראל. כי זה נקרא קורבן. דווקא מהפעולות הקטנות זה גמילות חסדים. אז שבפעם הבאה שאת מתעסקת במטבח, בבית, עושה כל דבר, את יכולה להגיד, אוף, למה זה נפל עליי? הלוואי היה לי פה איזה פיליפינית שהייתה עושה לי את הכל. ואת יכולה להגיד, זה הפעולות שאני עושה כרגע, זה גמילות חסדים. למי? לבני הבית, לבני הבית. ואז תקרא והשם יענה. גמילות חסדים, גמילות חסדים ותורה, מתחילים מהבית. אנחנו רוצים משיח, משיח. אומר אלוקים, אין בעיה, אני רוצה להביא אותו. אבל יאללה, תעשו משהו. מה צריך לעשות? גמילות חסדים ותורה. כנגד יוסף וכנגד יהודה. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, תורה מצד אחד, גמילות חסדים מהצד השני. אלה הם המרכיבים שדרכם אנחנו יכולים לקרב את הגאולה. בבקשה. כן, אני אומרת שבאמת, אישה שמטופלת בהרבה ילדים, כן. צריך לקבוע, אני חושבת, שכאילו שעות השיא של בוקר וערב, הבעל צריך להיות בבית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כי באמת אני שומעת שנשים... הערה, הערה. בנוגע לפעילות, בנוגע לשהייה, שנייה, בנוגע לשהייה והשותפות של הבעל בבית. כל מקרה לגופו, אבל ברמת העיקרון, הבעל חייב להיות שותף מלא, בגידול הילדים, ובחינוך שלהם, ובתמיכה ובעזרה לאישה. היום אנחנו נמצאים בדור שהמערכת היא משולבת. נשים יוצאות לעזור בעבודה בחוץ, וגברים צריכים לעזור בתוך הבית פנימה. איך מסתדרים? שעות, דברים? זה כבר כל זוג יישב ויעשה לעצמו. יישב, ודאי שלא. גבר לא אמור להיות רק בחוץ. כאילו רק תורה.
אם הוא רק בחוץ, בדרך כלל זה לא רק תורה, תורה, תורה. הלוואי, אם הוא יהיה בחוץ רק על תורה, תורה, המצב הוא טוב. בדרך כלל, בדרך כלל זה לא ככה, אבל צריך ליצור מערכת משולבת. ואני רוצה לומר לכם שגם זה חלק מהעניין. כדי שאישה באמת תתמוך בבעלה, הבעל צריך מכיוון אחר לתמוך באשתו. אם לא, זה לא יעבוד. אין צד אחד תומך בצד שני נתמך. צריך שהמערכת תהיה משולבת. אבל במה את צריכה לתמוך בו? בתורה שלו. במה הוא צריך לתמוך בך? בצרכים שלך, במה שאת צריכה. אם זה עזרה, אם זה עם הילדים, ועם קניות. ואם הבעל, אם הוא מקבל, הוא לוקח את הקניות, והוא מסדר את העניין הזה. הוא אומר, אז בי, תגידי מה צריכה ואני מביא. יש כאלה נשים שלא רוצות את זה, או כן רוצות את זה, לא משנה מה, כל בית יבנה לעצמו כבר את המערכת. היה באמת איזה אחד שאחרי החתונה, חבר שלי שבא אמר לי, שאתה, אני רוצה לעזור לך בספונג'ה. אני עושה שטיפה בספונג'ה, והוא לקח את המקל ונתן לחץ יותר מדי על המגב, שבר אותו. היא אמרה לו, תעשה טובה, אל תעשה ספונג'ה בבית. שחררה אותו מזה. לא, אני צוחק, אני אגיד לכם, לא יודע אם סיפרתי לכם את זה פה, אצלנו בישיבה, כשהייתי בחור צעיר, כל פעם לפני החתונה, אז בשבת האחרונה, לפני שהחתן היה מתחתן, היה נעמד הרב, ראש הישיבה. זכרונו לברכה, הוא כבר נפטר, זקן לבן, אדם בגיל, הוא היה בן 70, משהו כזה 70, לקראת 80, והוא היה אומר, אני רוצה לתת הדרכה לחתן הצעיר. אתה פה מאוד אהוד עם החברים, וכולם אוהבים אותך, ואתה לומד כל היום, אבל תדע שאתה הולך לחיים חדשים. ובחיים החדשים, צריך להוריד את הפח, צריך לשטוף את הבית, צריך לעזור לאישה, וזה חלק מעבודת השם שלך. ואז הוא אמר לנו, אני ראש הישיבה המבוגר שמוסר שיעור לתלמידים, וכל אחד אומר מה הרב אמר, ואיך הוא אמר, ומתפלפלים וקושיות ותירוצים, אמר להם, אני מדי יום שישי עוזר לאשתי לשטוף את הבית. כן, עם המגב ועם הספונג'ה, עוזר לה לשטוף את הבית ומוריד את הזבל למטה לפח. אז הוא אומר, היה אומר לנו החתנים הצעירים, אם אני הרב שלכם עוזר בבית, אז גם אתם יכולים לעזור. אני לא ידעתי, שנים לאחר מכן התברר לי שהוא היה, הוא היה חולה מאוד, מבחינה גופנית הוא היה סוכרתי כבד, והיה זה, ובכל אופן הוא היה מקפיד ביום שישי, שזה היום יחסית הפנוי, לעזור לאשתו בבית בעבודות פיזיות, לא רעיונות. ממש לקחת מגע וזה, לא יודע כמה היא נתנה לו, אבל הוא היה עושה את זה. אני זוכר שאצלנו כחבר'ה צעירים, זה היה ככה, דיבר עלינו בצורה מאוד מיוחדת. הרב שכל הזמן אומר, תלמדו, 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 אמר לנו, רבותיי, יש פה עכשיו נכנס למערכת שצריך איזונים. אז נכון, אני לא נמצא פה עם הגברים. בדרך כלל שאני עם הגברים, אני נותן להם על הראש. אבל, לא על הראש, אבל... מנסה להעלות את המודעות, לחדד אותה בצורה טובה יותר. אבל פה עם אנשים, התפקיד בעיקר של האישה זה לעודד ללימוד תורה, ובמקביל בית של לימוד חסדים. אלה הם שני המרכיבים שדרכם אנחנו יכולים לקרב ולהביא את ביאת המשיח. הפעולה הזאת, רבותיי, מה דיברנו הערב? הערב דיברנו על תכונתו של המשיח. רוצים שהמשיח יבוא. שהמשיח יבוא באמת מבחינה רוחנית. הוא יביא את עם ישראל לדרגה גבוהה יותר. הכוחות הרוחניים של המשיח שהוא מריח בן אדם בעירת שמיים. אז כך שכדאי להתקדם ואיך אומרים להתנקות מבחינת העבירות, מבחינת הדברים, כל דבר קטן יכול להשפיע. אם הוא יגיע, אנחנו נהיה נבוכים, אז חבל. עכשיו, כל התחזקות קטנה, כל פעולה קטנה. מה הכוונה להתחזק? דיברנו על תורה, דיברנו על גמילות חסדים. אני אסיים בסיפור קצר שהיה, סיפרו לי אותו על הרב שטיינמן, זיכרונו לברכה, שהוא שנפטר לפני זמן קצר. בסייעתא דשמיא, אני לא יודע מה הייתה לי הזכות, אבל זכיתי להיות איתו ביציאת נשמה. ביציאת נשמה, זכיתי להיות בדיוק. הגעתי שם למקום, לא ידעתי, וזכיתי להיות איתו בבית החולים, ממש ביציאת הנשמה שלו. הוא נפטר הרי בחטף, מי שיודע. הוא לא פתאום, בשבע בבוקר, ככה התדרדר המצב. וממש, בקושי הגיעו, היו שם אולי 15 אנשים. מניין מצומצם מאוד. ברוך השם, זכיתי להיות איתו ביחד ביציאת נשמה. באמת לא יודע מה הייתה הזכות, אבל השם זיכה אותי. בכל מצב, מסופר עליו שלפני כמה שנים הוא היה צריך לטוס לארצות הברית. ושהוא עבר בשדה התעופה, יש שם שערים אלקטרומגנטיים, שבודקים שאין ברזלים ואין דברים. הוא עבר וזה צפצף. מסתבר שלפני 20 שנה נשבר לו הירך ושמו לו פלטינות אז זה צפצף, זה מה שהברזלים, טוב בסדר, אז מעבירים את זה, זה לא... כשהוא עבר,
הוא נעמד בצד, ופתאום נעצר, ושאלו אותו מה קרה. הוא אמר להם, פה בעולם הזה אתה עובר בשער אלקטרומגנטי, מצפצף לך הברזל. הוא אומר, מה יקרה שאני אבוא לגן עדן? אם יש לי עבירה, אתה בא להיכנס, מתחיל לצפצף לך בשער. אתה אומר לעצמך, אבל מה? אומרים לך, אתה זוכר לפני 20 שנה, עשית עבירה, הנה הברזל, הברזליקו הזה, מצפצף לך עכשיו. הוא אומר, אני צריך להכין את עצמי פה, בעולם הזה. כאן בעולם הזה אתה עושה טעות, עברת עבירה, אתה יכול לבקש סליחה, לעשות תשובה, הלאה, מחקו לך, הוציאו את הברזל, זרקו אותו. אבל הוא אומר, אם אני מגיע למעלה לשמיים, הברזל הזה יצפצף, אני רוצה להיכנס לגן עדן, לא יעזור פלטינות, שם לא מכניסים, עבירה לא נכנסת. הוא אומר, שלא יעכב אותי שום דבר מגן עדן. זה בן אדם, רבותיי, שחי איתנו. הרגליים שלו היו באדמה, הראש שלו היה נמצא בשמיים. הוא עבר בשערים של הביטחון באלעל, והראש שלו על השערים של גן עדן. אל תשאלו אותי איך הוא קישר. זה למשל אדם שחי פה כמו סולם. הרגליים מוצבות ארצה וראשו בשמיים. לכן הרגליים באדמה, אבל הראש צריך להיות בשמיים. אם אנחנו נצא מפה בעזרת השם, עם גישה, שאנחנו מתחזקים, לא צריך להתאפך, לא צריך לעשות דברים גדולים, לא להיכנס ללחץ, אבל אנחנו חייבים להתחיל להתקדם במצוות. מה שלא בסדר, לנסות לעזוב. מה שאנחנו טועים, לא לנסות לטעות בו פעמיים. טעינו, יאללה, בוא נמחוק את העניין, נעזוב את מה שלא בסדר ונתקדם לדברים שהם חיוביים. הפעולות הללו, עידוד לתורה, בית שמפרגן לתורה, בית שמפרגן לגמילות חסדים, בית כזה זה בית שעושה פעולות, פעולות בשטח, לא רק אומר שיבוא המשיח, עושה פעולות בשטח שהמשיח יבוא. אנחנו בעזרת השם יתברך נחתום בדבר הלכה. כמידי מפגש, אז אנחנו מסיימים פה בדבר הלכה, ואני חושב שגם הדבר הלכה שנבחר, יש בו מעלה שהיא מעלה גדולה מאוד. אנחנו גם נגיד חידוש מעזר השמשון, גם את הסגולה. דבר הלכה קצר. עוזר השמשון, מה תרצו קודם? הלכה. אז ככה, אנחנו נאמר הלכה בדיני ברכת המזון. ברכת המזון זה אחד מן הדברים שמביאים שפע וברכה הביתה. זה דבר ראשון. דבר שני, כיוון שאנחנו צורכים מזון, והאוכל הזה חייב שהוא יהיה בריא. זאת אומרת, המזון שנכנס בתוכנו צריך להתפלל עליו שלא יזיק לנו. לפעמים בן אדם אוכל משהו, לאחד זה טוב, השני זה מזיק. אז התפילה המיוחדת בסיומה של ברכת המזון זה להתפלל על האוכל שלא יזיק. הברכה הזו היא אחת הברכות החשובות ביותר, יותר מתפילת 18. איך נעמדים להתפלל? שתי רגליים, עומדים ככה, קוראים את הברכות, תפילת 18 זה דבר חשוב. תפילת ברכת המזון זה מן התורה, יותר חשוב מתפילת 18, מה שאומר מבחינתנו בכובד ראש. אז כמה דברים, פרטי דינים, וגם עניין איך ברכת המזון מפולחת. אז ככה, ברכת המזון, אנחנו מתחייבים, כל מי שאכל, אכלה, 27 גרם לחם, 27 גרם לחם, זה לא הרבה, אני חושב שזה פרוסה וחצי, בערך. פרוסה וחצי של לחם פרוס, 27 גרם, מתחייבת לברך ברכת המזון. למה כזית אובן כזית? כזית זה 27 גרם. כן, אבל הזית הוא קטן. השתנו עמידות. פעם זיתים, היו זיתים, ביצה הייתה 56 גרם. היום ביצה, לא יודע אם זה מגיע, אולי כן. אבל זית, פעם זית היה זית, אולי זה זית סורי מבוקר, לא יודע מה. זיתים גדולים, לא הזיתים האלה פה שהם מביאים לנו היום. זכר לחורבן בית המקדש. זיתים. פעם זית, היה לו משקל, הוא היה בעל ערך. עכשיו, אלה הם שני מרכיבים, מרכיב אחד זה הכזית, אם את אוכלת כזית, מתחייבת בברכת המזון. כמו כן, גם בנטילת ידיים לפני האוכל. עכשיו, מי שאכל עוגות... גם פחות מכזית. לא, פחות מכזית לא. מי שאכל מזונות, עוגות, עשה התקפת עוגות. על בורקסים, ואני לא יודע על מה... אני מתאה, בהתחלה לא יודע שתעשה... לא, בסדר, אני מדבר שזה קרה בטעות, פיצה, למשל, פיצה. פיצה, אז ככה. מי שאוכל, רגע, מי שאוכל דבר של מזונות מוחלט, אבל מאפה תנור. זאת אומרת, לא ספגטי, שזה בישול בסיר. מדבר על מאפה תנור, עוגות, מאפים. מאפים של מזונות, אבל בלי כוונה, הוא התיישב על איזה פס והחליט שהוא גומר אותו מתחילתו ועד סופו. עכשיו, אם המשקל
216 גרם, לא 27. לחם זה 27 גרם. אבל אם זה משקל של 216 גרם, זאת אומרת, הוא ישב על משהו רציני, כמו שאומרים, וזה קרה בטעות ובלי כוונה, והוא לא התכוון, והכל, אבל שורה תחתונה, המגש הוא טיפל בו בצורה יסודית. זה נגמר. בסיום, צריך לעשות ברכת המזון. זאת אומרת, מאפה, מאפה. אם מראש אני יודע, בוודאי שצריך ליטול ידיים. מראש איך אתה יכול לשאר את המשקל? ניתן דוגמה למשל פיצה. בדרך כלל פיצה זה המוציא. ברוב המקרים. אבל אם מדובר בפיצה שהייתה עם חלב, וגם יש לה טעם מתוק. בקיצור, אם מדובר בפיצה מזונות, שזה די נדיר, מה שמוכרים היום זה המוציא. אם מדובר בפיצה מזונות, אז תלוי. יש כאלה אומרים, תשמע, פחות מ2-3 משולשים. אני לא סבר. אז אחד כזה, אני חושב במגשים גדולים, 2 משולשים, 2.5, כבר ודאי עוברים את ה-216 גרם. אפשר לשים את זה על משקל ביתי, לראות כמה זה משולש. בדרך כלל, בין 2 ל-3. ומשולש אחד לא. יש שם איזה 70 גרם, אני חושב, משהו כזה. אבל אתה מתנשנש. לא, התוספות של הנשנושים לא אכפת לי. לא, אני לא מתייחס לתוספת. תמיד הייתי עושה נטילה, אמרו שחייב. כי בדרך כלל פיצה זה המוציא. אם מדובר בפיצה מזונות, אם מדובר, לא... אם מדובר בפיצה מזונות, ובדרך כלל אני מדגיש פעם נוספת, לא מוכרים את זה בחנויות, עושים מיסה, קמח מים, שמים, מבטיחים לך ששמים 100% גבינה צהובה, ומוכרים, זהו, ככה זה, זה המוציא, זה מבחינתי לחם לכל דבר ועניין. אבל אם מדובר בפיצה ביתית למשל, ששם את יודעת מה הצבע, ואם שמים חלב ושמים דברים מתוקים, או דברים כאלו שמשנים את מרקם הבצק, אז הבצק יכול להיות מזונות. אז גם אם זה מזונות, תלוי כמה אוכלים. אם מתחילים לאכול, ובדרך כלל בין 2-3 משולשים, כבר מגיעים ל-216 גרם, מתחייבים בברכת המזון. סיכום, פרוסת לחם זה 27 גרם ברכת המזון, מיני מאפים, מאפי תנור, מיני מאפים של תנור, לא בישולים של סיר, מאפים של תנור, 216 גרם, הופך את זה להיות ברכת המזון. מהי ברכת המזון? ברכת המזון מחולקת ל4 חלקים. חלק אחד, תיקן את זה משה רבנו, שירד מן מן השמיים, וזה ברכת הזן את הכל, שם אנחנו מברכים ומודים לבורא עולם על המזון שהוא נתן לנו. החלק השני זה שיהושע בן נון נכנס לארץ ישראל וראה איזה ארץ טובה, נודה לך השם אלוקנו על ארץ, חמדה, טובה, רחבה, זה ברכה על ארץ ישראל. החלק השלישי נתקן בתקופה מאוחרת יותר על ידי דוד המלך ושלמה. שהם תקנו רחם השם אלוקנו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים ועל בית המקדש ומסיימים בסוף בברכת בוני ירושלים. החלק הרביעי והאחרון נתקן אחרי חורבן בית המקדש. ברכת הטוב והמטיב. זה קרה אחרי מרד בר כוכבא שהמרד דוכא ביד קשה מאוד ולא נתנו אפשרות לקבור את הרוגי העיר ביתר. במשך 7 שנים השאירו את הגופות על האדמה, חיללו אותם. אחרי 7 שנים, הקיסר מת, והקיסר הבא אמר, תקברו. מה אתה יכול למצוא מגופה 7 שנים בשמש, בחקור, בקיץ, בחורף על האדמה? הגיעו לשם וראו שהגופות נשארו כמו ביום פטירתם. וזה סימל שהם היו צדיקים, והשם שמר עליהם, למרות שלא שמרו עליהם אנשים בני אדם. ואז תקנו ברכה. הטוב שהסכימו לקבור אותם, והמטיב שמצאו אותם במצב שהוא מצב שאפשר לטפל בהם. וזכר לזה אנחנו מברכים ברכת המזון, שאנחנו מזכירים גם את תקופת החורבן, גם את הזמנים הלא טובים, וגם על זה מודים לבורא עולם. כך שלמעשה ברכת המזון מחולקת ל4 חלקים, החלק האחרון זה ברכת הטוב והמטיב, ושם אנחנו מבקשים הרבה בקשות. הרחמן הוא יפרנסנו על פרנסה ועל בריאות ועל מזון ועל ביאת המשיח ועל כל הדברים כולם ועל חיי העולם הבא, כל הבקשות הללו. זה למעשה מאפיין את המרכיב של ברכת המזון, היא ברכה מאוד חשובה. פעם בא מישהו לחפץ חיים ואמר לו, רבי, הפרנסה לא הולכת לי, תקוע בפרנסה.
אמר לו, מה אתה רוצה ממני? לא יודע, אתה צדיק, אתה תברך. הוא אומר לו, תברך אתה את עצמך. אתה מברך ברכת המזון? כן, פעמים, מתישהו שם לב. אמר לו, תיקח סידור ותקפיד לברך. כל פעם שאתה אוכל ברכת המזון, אתה תראה שינוי בפרנסה. כי שבן אדם אוכל לחם, זה הפרנסה. ואתה יודע להגיד תודה רבה? אומר בור העולם, תראו, הנה, הוא יודע לדבר, הוא יודע להגיד תודה רבה. מי שיודע להגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא פותח לו, שערי פרנסה ברווח ובשפע. עד מתי אפשר לברך ברכת המזון? 72 דקות זה המומלץ, שעה ורבע, או כל זמן שעצבע. שפעמים בן אדם אוכל, הוא אומר לך, תשמע, שעתיים אחרי לא יכול להכניס כלום. עמוס, אם עדיין שבעים, אפשר לברך. נקודה נוספת שהיא חשובה, לא לעזוב את המקום שאוכלים. את אוכלת פה? אין בעיה. כמה זמן שאת רוצה? 4 שעות מבחינתי. סעודת שבת, כן? אבל לא לקום מהמקום לפני ברכת המזון. כי ברגע שקמים, יושבים בספה, הולכים לחדר, הולכים לישון, הולכים פה, קיק, שוכחים. ברגע שיושבים לסעודה, במקום הזה לברך ברכת המזון, סיימנו לאכול, לעשות את הברכה, זה אחד מהדברים. מים אחרונים חובה. נכון. במקרה ושכחתי, יצאתי, מצאתי את עצמי ברכב. נו, במקרה שבן אדם עזב את המקום והלך למקום אחר, אז אם הוא יכול לחזור בחזרה לברך, מה טוב ומה נעים. לא תמיד זה שכחים, בן אדם בן, התניע את האוטו נסע. נכון. פתאום הוא נזכר, וואי, הייתי אצל החברים שלי ושכחתי לברך ברכת המזון, יברך במקום שבו הוא נמצא. אוקיי. אז, אבל זה בדיעבד. לכתחילה, באותו מקום, לפני ברכת המזון, דיברנו על זה גם כמה פעמים, לתת חלק ליצר הרע. מים אחרונים חובה. זה חומרים שכולם יהיו מרוצים. שמים קצת מים על קצות האצבעות, זה החלק שהולך ליצר הרע. זה החלק שלא, לא אומרים שום דבר כי זה בעיה לדבר. לא, זה נחשבת, מצווה להגיד הלכה לפני ברכת המזון. כן, וזה גם נחשב כדבר הלכה, מים אחרונים חובה נחשב גם כדבר הלכה. ואז שמים קצת מים עד קשרי האצבעות, לא הרבה, וזה החלק שהולך ליצר הרע, הוא מקבל את שלו, ועכשיו הברכה הולכת רק אלינו. מה הרעיון של מים אחרונים? ברגע שיורד שפע, כל פעם שיורד שפע, תמיד הכוחות של הטומאה רוצים את חלקם. עכשיו, אם אתה נותן להם, אז הם לא באים לקחת. אבל אם אתה לא נותן כלום, אז הם רוצים לקחת הכל. כמו ביום הכיפורים, יסיר לא עזזל. כך, יש גם לך מגיע חלק. כשאתה נותן את הסעיר לעזאזל, לא מתעסקים בבית המקדש. אבל אם לא היו נותנים סעיר לעזאזל, אז היו מנסים לקחת מהשפע שיורד ביום הכיפורים בבית המקדש. אותו רעיון אומר הזוהר הקדוש, ברכת המזון זה שפע. ברגע שאתה נותן את השפע, נותן ליצר הרע גם את החלק שלו מים אחרונים, אז נתת לו את השפע שלו, והוא לא מתעסק עם שלך. אתה לא נותן כלום, אז הוא בא ורוצה לקחת משלנו. השם יעזור בעזרת השם שתמיד ירד שפע של ברכה והצלחה לבחים של כולם. נסיים בסגולה מתוך הספר זרע שמשון. הזרע שמשון כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר, וזה חידוש שכדאי לדעת אותו. החידוש הזה הוא חידוש חשוב מאוד. כתוב שיעקב אבינו בא לברך את בני ישראל, את בני יוסף, את אפרים ומנשה. אז הוא הגיע ושאל אותו יעקב, מי הם? מי זה הילדים הללו? אמר לו יוסף, בניי הם, אשר נתן אלוקים בסס, הילדים של יבא, מה קרה לך? עכשיו, זה באמת דבר מוזר מאוד, כי הרי מנשה ואפרים, תשמי ברכה, ברוך השם, שם ברכה. הרי, עכשיו, אז אין לאן ללכת, זה אפשר לשאול. דקה של ריכוז, אנחנו סיימנו, דקה אחת. אתה תצטרך להפשיב. מנשה ואפרים, מוריי ורבותיי, היו אלו שאמר יעקב, שהוא בא למצרים, הוא אומר, זה כמו הילדים שלי. פתאום אתה אומר, מי אלה? מה זה מי אלה? זה אתה אמרת, זה כמו הילדים שלך. כתוב בו ברשי דבר מאוד מעניין. שהוא ראה שעתיד לצאת ממנשה ואפרים את ירובעם בן נבט ואת המלך יהוא, שהם שני מלכים שעבדו עבודה זרה. אמר, אני בא לברך אותם, אבל מי אלה? תראה מה יוצא מהם. איך אני אתן להם ברכה? כי הצדיקים, כמו שדיברנו, רואים קדימה. הם לא רואים רק את הבן אדם. זה הגלות והגאולה שאנחנו מדברים. אז הוא ראה את שורשי נשמותיהם. אמר, מה, אני הולך לברך אותם? תראה מה יצא מהם. הם צדיקים, אבל תראה מה יצא מהם. אמר לו יוסף, בניי הם, אשר נתן לי אלוקים בזה. מה זה בניי הם? הוא הוציא שטר של כתובה ושטר אירוסין. אמר לו, אבא, אני התחתנתי עם אשתי, עם אסנת. אני התחתנתי איתה בכתובה ובקידושין, הכל היה בסדר. הם הילדים שלי. וזה שכנע את יעקב אבינו. שואל הזרע שמשון, מה הקשר?
יעקב אבינו לא התווכח שזה הילדים שלך או לא הילדים שלך. יעקב אבינו אמר, אני רואה שעתידים לצאת מפה ילדים רשעים. מה אתה מוציא לשטר כתובה ואירוסים? לא היה פה דיון על החתונה שלך. הדיון היה, מה עתיד לצאת מהילדים? איך אני יכול? עונה הזרע שמשון תשובה, והתשובה הזו חשובה לכל אחד מאיתנו. הוא אומר, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא בשמיים מסתכל על עם ישראל תמיד בעין טובה. יש לפעמים בן אדם צדיק. בורא העולם אומר, תן לו שפע. באה מידת הדין, אומרת, כן, אבל הצדיק הזה, אנחנו רואים שהוא עתיד להיות רשע. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לי? עכשיו הוא צדיק? תן לו, מה אכפת לי מה הוא יהיה? עכשיו הוא צדיק. יש לפעמים בן אדם רשע. אומר, בורא העולם, תן לו שפע. אומרת מידת הדין, אבל הוא רשע. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אבל עוד כמה שנים הוא יחזור בתשובה. הוא יהיה צדיק, הכל בסדר, תן לו עכשיו. זאת אומרת, שתמיד הקדוש ברוך הוא מסתכל על מה שטוב. אם עכשיו הוא טוב, לא אכפת לו שהוא יהיה אחרי זה רע. ואם עכשיו הוא רע, הוא אומר, אולי אחרי זה הוא יהיה טוב. זאת אומרת, תמיד, בלעם, שהוא בא לקלל את ישראל, הוא השתגע. הוא אמר, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה אמר בישראל. בואי נה, תראה, אני מנסה לתפוס אותם. הקדוש ברוך הוא לא נותן לי. אני אומר, הנה זה רשע, אומר, כן, אבל הוא יהיה צדיק. אומר לו, זה צדיק, אומר, כן, אבל הוא יכול להיות רשע. קיצור, כל פעם הוא משחק. אומר רשי, אומר הזה רשי משום, כל זה דווקא ביהודים. בורא עולם רואה אותם בעין טובה. אבל את בני נוח הגויים, שם, האם מדובר בבן אדם שעתיד להיות רשע? אומר, הקדוש ברוך הוא, מה אני אתן לו? עתיד להיות רשע. או אם מדובר ברשע, גם אם הוא יהיה צדיק, שיהיה צדיק, נדבר, עכשיו הוא רשע. זאת אומרת, הוא לא בוחן אותם בעין חיובית. יעקב אבינו הסתפק. הוא אמר, אני לפני מתן תורה. אני יעקב, יש לי דין של יהודי או של בן נוח? אם יש לנו דין של בני נוח, כי עוד לא הגיע מתן תורה, אני לא יכול לברך את מנשה ואת אפרים, כי יכול להיות שמנשה ואפרים עתיד לצאת מהם דברים לא טובים, אני לא יכול לתת להם ברכות. בא יוסף הצדיק ואמר לו, אבא, אנחנו לפני מתן תורה, אבל אנחנו לא מתנהגים כמו הגויים. איך גויים מתחתנים? לוקח אישה, מתחתן איתה. אמר לו, אבא, אני שהתחתנתי עם אסנת, עשיתי בדיוק כמו אחרי מתן תורה. שטר כתובה, שטר אירוסין. אנחנו כבר מתנהגים כמו עם ישראל. עוד לפני מתן תורה, ואם מסתכלים על עם ישראל, אז מה זה משנה מה יהיה העתיד? כרגע הם צדיקים, תברך אותם. אמר לו יעקב אבינו, אתה צודק, ככם נא אליי ואברכם. ואז הוא ברך. אומר הזרע שמשון, זה היופי של עם ישראל. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא רק מחפש שנעשה טוב. כמו שדיברנו עכשיו, בורא העולם רוצה לגאול אותנו. יותר ממה שאנחנו רוצים גאולה, בורא העולם רוצה לגאול. אלא מה? אנחנו צריכים לעשות איזו השתדלות קטנה. השם יעזור לנו, בעזרת השם, שנזכה לחזק את הבתים, שיהיו בתים יותר של תורה, בתים של גמילות חסדים, ובעזרת השם נביא את הגאולה השלמה במהרה בימינו. תודה על ההקשבה.